Sorry. Oh, yeah. Thank you. Welcome. Thank you very much. Thank you very much. Smile. Yes. Thank you, sir. Welcome. Hi. כל השמות יוזכרו לברכה על שולחנם של גדולי וצדיקי הדור שליטה.
enjoy. Enjoy. אין כבר, יש לי 30 שקל. תגידי, יש לך רמקול? Yeah, well, I'll find it. You invite also my אני לא שומע. טוב.
Not now, because I think till 12:30. Well, is it not now? I'm Japanese. על ידי קופת השכונה בוא רגע, תדע מה יש לעשות. יד לאחים 1-800-620-640 אני לא הולך לתרביד לכל היום. שנהיה תגידו לא, מאנשים. יש לי פה גם משפטים שלכם? מאמי!
שאין את זה. אולי אני לא אותך.